משוואה דיפרנציאלית היא משוואה שבה נעלם הוא פונקציה. במשוואה דיפרנציאלית נקבל את הקשר בין הפונקציה לנגזרות שלה. נסתכל על דוגמה פשוטה. dx ל-dt שווה ל-0. זו משוואה דיפרנציאלית פשוטה שאומרת לנו, תמצא בבקשה את x כפונקציה של t, את הפונקציה הזו. זו פונקציה שכאשר גוזרים אותה לפי הזמן, מקבלים 0. איזה פונקציה אם נגזור לפי הזמן נקבל 0? הפתרון הוא כמובן קבוע, איזשהו C, קבוע כלשהו. משוואות דיפרנציאליות נבדלות אחת מהשנייה בסדר המשוואה. סדר המשוואה היא הנגזרת הגבוהה ביותר שמופיעה במשוואה. בדוגמה הפשוטה שלנו סדר המשוואה הוא 1, היות ויש לנו כאן נגזרת ראשונה. קיימות משוואות דיפרנציאליות מסדרים גבוהים יותר. דוגמה נפוצה מאוד במכניקה זו משוואה דיפרנציאלית מסדר שני. אז נראה רגע איך מסמנים נגזרת שנייה. נגזרת ראשונה אנחנו מסמנים d ל-dt. נגזרת שנייה אנחנו מסמנים d בריבוע ל-dt בריבוע. זו נגזרת שנייה לפי הזמן. אז אם קיבלנו d בריבוע של x כפונקציה של t ל-dt בריבוע שווה ל-0, יש לנו כאן משוואה דיפרנציאלית מסדר שני. איזו פונקציה, אם נגזור אותה פעמיים לפי הזמן, נקבל 0. גם כאן, אם נחשוב קצת, נגיע למסקנה שהפונקציה המתאימה היא a ועוד b כפול t, כאשר a ו-b הם קבועים כלשהם. נשים לב, קיבלנו כאן שני קבועים, לעומת המקרה של משוואה מסדר ראשון, שבה קיבלנו קבוע אחד. כלל חשוב, מספר הקבועים בפתרון של משוואה דיפרנציאלית שווה לסדר המשוואה, כלומר שווה לנגזרת הגבוהה ביותר שמופיעה במשוואה. אם יש לנו משוואה מסדר ראשון, נקבל קבוע אחד, משוואה מסדר שני, נקבל שני קבועים. איך נפתור באופן כללי משוואות דיפרנציאליות? התשובה, זה מורכב. קיימות הרבה מאוד שיטות על מנת לפתור משוואות דיפרנציאליות, אבל במכניקה נוכל תמיד להסתפק בשיטה אחת, השיטה הפשוטה ביותר, שיטת הניחוש. אנחנו נסתכל על משוואה דיפרנציאלית, נחשוב קצת ונגיע לתוצאה. לא נצטרך מעבר לזה במכניקה. פשוט לנחש את הפתרון, כמו שעשינו כאן. אם לדוגמה נרצה לבדוק את הפתרון שלנו, אם הוא מקיים את המשוואה הדיפרנציאלית, אם אנחנו נגזור אותו פעם אחת, dx ל-dt, אנחנו נקבל b, היות ונגזרת של קבוע היא 0, ואם נגזור פעם שנייה, אנחנו נקבל 0, וקיבלנו את המשוואה הדיפרנציאלית. איך נקבל את הקבועים? הרי לא נוכל לתאר מערכות פיזיקליות באמצעות a ועוד b כפול t. אנחנו נרצה לדעת מה הם a ועוד b. את הקבועים, כמו בכל בעיה בפיזיקה, נקבל באמצעות תנאי ההתחלה. אנחנו נהיה צריכים למספר תנאי ההתחלה שווה לסדר המשוואה, כלומר שווה למספר הקבועים, ובהינתן תנאי ההתחלה נוכל לקבוע בצורה מדויקת את a ואת b, וכך לפתור כל מערכת שיש בה משוואה דיפרנציאלית.